דידי, תמשיך. מה העניינים, מלי? מצוין, מה שלומכם? בסדר גמור, אנחנו כאן באולפן שמחים לעזור לחיילים כמה שיותר. אנחנו מאוד שמחים לעזור במטרה הקדושה הזאת, ונקווה שנצא ככה פה בחמש עם המון המון. את בכלל אחת שמתנדבת די הרבה, אני יודע שעושה פעילויות בכל מקום אפשרי. מתי שאני יכולה, כן. כן, אה? כן, בשמחה. מה שלום בעלך אחרי יום ראשון? אוי, מה אתה חושב? מה, היא נשואה? היא נשואה למר שמעון גרשון, קפטן הפועל תל אביב, הקבוצה שניצחה 2-0 את מכבי תל אביב ביום ראשון, ושלחה שדרן אחד מאוד עצוב הביתה, בעצבים גדולים מאוד, שלא לומר בקריזה. ואחרי כל זה היא קיבלה מחמאות. ואחרי כל זה היא קיבלה מחמאות. תמיד אני אומר, היא כמעט מושלמת. טוב, בוא נראה, אולי יש לנו מישהו על הקו שאנחנו נצליח להוציא כספים. שלום אילן מויאל. נכון שהיא נראית כמו ג'יני? נכון? כן, חבל. מלי, תגידי, ססמי ייפתח. ססמי ייפתח. אני מבקש להכניס את המסאג'יסטית לאולפן, מיד. יש לנו מסאג'יסטית לרון, תפתחו את הדלת. רון, הבאנו לך מסאג'יסטית. תודה רבה. בבקשה. הנה, רון, תגיד שלום. שתי מסאג'יסטיות באו לעזור לך על הגב. שלום בנות. מה זה חינה? זה קרם שיהיה לך על הגב. אז בזמן שאנחנו מדברים עם אנשים ומטריבים כסף במען החיילים, רון שובל שסובל מבעיית גב. סליחה, את אמרת מה לי ססמי ייפתח, נכון? אני רוצה להעלות על הקו עכשיו את ראש מועצת עומר, מר פיני בדה, שלום. איזה כיף. יופי, אל תיתנו לנו להפריע לכם. חשבתי להזמין קרדיולוג. כן, אני יודע פה, הלב נתפס, הגב נתפס, מה נהיה איתכם? הלבלב שלי תפוס. זאת התעלמות, איפה חנית? אל תשכחו כמובן שמה שחשוב לנו ביותר זה הכסף שאנחנו אוספים למען החיילים. בית ספר למ"כים שנמצא ליד ירוחם. מי שמתקשר עכשיו... אמרתי לך ממש בקרוב, לדעתי פסח זה היעד. פסח זה היעד שלה. ואני גם לפני פיצ'ר, סתם, אני בעיצומם של צילומים של דרמה, כן, 3. כן. דרמה מטורפת שבקרוב מאוד תצא. איזה יופי. ויש לי תפקיד של פסיכופתית. איך את פסיכופתית? כן. את בפסיכופתית לא הולך ביחד. מאתגר, התחלתי ללמוד משחק אצל יורם לוינשטיין שנה, אני בחורה מאוד רצינית. שים אותך שבוע אחד ביציע של הצהובים, תהי פסיכופתית לגמרי. אולי אני צריכה לעשות את זה באמת. אין, אני רק אתמול יצאתי מבית מלון בתל אביב, לא משנה, פתאום אני רואה איזה בחור עומד עם מצלמה. אמרתי לו, סליחה, מה אתה עושה? אומר לי, יוסף קומר. דרך אגב, אפרופו סדרה, דרמה, גם אני... גם אתה בדרמה, כן? כן, רציתי בלגעת באושר, אבל אף אחד לא רוצה לגעת. אז אני אהיה בלגעת באוכל. חבר'ה, אנחנו מגיעים לסיומה של השעה הזו, 569,000 שקלים. עשתנו! מאיר כהן, תודה רבה לך, תודה רבה, ראש עיריית דימונה, ותענוג גדול כמו תמיד לראות אותך. תודה רבה. אלוף משנה אלון פרידמן, תודה רבה לך שהיית איתנו, ולחיילים המון הצלחה. מלי לוי, רון שובל, תודה רבה שבאתם. תודה רבה. תודה רבה לכל המאזינים שלנו.